אנחנו בעיצומו של יום, זאת אומרת אתם צופים בי בעיצומו של יום, למרות שהדברים הוקלטו מראש. אני לא יודעת אם בעיצומו של יום הייתי יכולה ככה להישאר מבט למצלמה בלי לראות, בלי לשבת על הרצפה. אני רוצה לדבר על קינות, אז קינות באמת היכולת להגיד אותם היא חלק להיות ביום עצמו. אבל אני אנסה לדבר כמה ימים לפני, ואני מקווה שהדברים יפתחו את הלב בעיצומו של היום, שהוא יום שמצריך מאיתנו מאמץ, הוא מצריך התכווננות. קצת נכון, הדימוי הכי מודרני שלנו, יום השואה, יום הזיכרון, לנסות להיות ביום עצמו, לנסות להבין מה הוא רוצה מאיתנו, לתת לו משמעות. ואני יודעת שקינות הן לא מודרניות, זאת אומרת השפה שלהן, נכון, קצת כמו סליחות. שפה של הקינות היא לא שפה תמיד מובנת, ולא תמיד יש את הרקע ההיסטורי. אז אנחנו בורחים לשואה, אני לפחות בורחת לי לשואה, אבל הניסיון הוא באמת להתבונן מה תשעה באב מבקש מאיתנו דתית, רוחנית מול הקדוש ברוך הוא. אני יודעת שהיום לוקחים אותו הרבה ליום של הידברות. אני מודה על עצמי שמזמינים אותי תמיד לכל הדברים של הלילה לא לומדים תורה ולדבר בכיכרה של עיר. אני נפשית, בעומק נפשי, לא מסוגלת בתשעה באב לצאת מהבית להיפגש עם אנשים. אני אומרת, אני מוכנה להידבר בתחילת תשעה באב, אבל תשעה באב עצמו באמת יום של איזה שקט, איזה התכנסות פנימה, איזה מבט עמידה מול הקדוש ברוך הוא, דרך צרותיהם של עם ישראל, לתת מקום לקושי בעולם, לתת מקום לסבל, לתת מקום. ואני משתדלת ללמוד את הקינות קצת מראש או להתבונן בהם, כדי שבאמת הדברים ייגעו בלב, לא לדלג, לא לקפוץ. אני רוצה להפנות את המבט בעצם לשתי קינות, שאני חושבת שנותנות מבט יותר כללי. אחת השאלות, נכון, אומר רבי יהודה ורבי נחמיה, חולקים ביניהם באיכה רבה, על המילה איכה. רבי יהודה ורבי נחמיה, רבי יהודה אומר, אין לשון איכה, אלא לשון תוכחה. הדם מה דעת אמרת, איכה תאמרו חכמים אנחנו ותורת השם איתנו. רבי נחמיה אומר, אין לשון איכה, אלא קינה. הדם מה דעת אמר, ויקרא השם אלוקים אל האדם, ויאמר לו, אייכה, אוי לך. אז יש פה בעצם שתי אפשרויות התבוננויות, להסתכל על המילה איכה, איכה ישבה בדד, ואני חושבת להתבונן על תשעה באב בכלל. נכון, האם הוא יום של תוכחה? ביום של תוכחה הייתי אומרת, נכון, כמו שיש שלבים של תשובה, אז יש שלבים של אבלות, יש אבל, יש תוכחה, יש תשובה. אז כשרבי יהודה אומר איכה, הוא מתכוון, תוכחה, הוא מתכוון להגיד, זה יום שבו צריך לקחת אחריות על המעשים, לנסות לחשוב, איפה, מה חלקנו בכל צרותיהם של עם ישראל. עכשיו, זה דבר נורא מפחיד. מה, לקחת אחריות על תשעה באב? נכון, אני לא יכולה להגיד, זה קרה בגלל ש. השני אומר לשון קינה, שבאמת זה פשוט לשבת ולפקוט, לחשוב על הצרות, להתכנס פנימה, אבל אין טעם לשבת ולפקוט אם אני לא מוכנה לעשות משהו עם הבכי הזה שלי. נכון, זה תמיד מזכיר ככה קצת את הרמב״ם בראש הלכות העניות, נכון, שאומר, מצוות עשה מן התורה לזעוק ולהריע בחצוצרות על כל צרה שתבוא על הציבור, שנאמר על הצער הצורר אתכם וכולי, נכון, ודבר זה מדרכי התשובה הוא, שבזמן שתבוא צרה ויזעקו עליה ויריעו, ידעו הכל שבגלל מעשיהם הרעים הורע להם, ככתוב, עוונותיכם מיתו, וזהו שיגרום להסיר הצרה מעליהם. אז אני חושבת שהרמב״ם קצת במובן הזה של קינה ותוכחה, הרמב״ם אומר, תקשיבו, אין משמעות רק לבכות, מה נשב ונתאבל, אבלות מובילה לתשובה, לתוכחה, תוכחה מובילה לתשובה. עכשיו, זה לא שאני רוצה להגיד אף פעם בשום צורה, זה קרה בגלל שעשינו כך וכך, אבל זה גם קרה בגלל שעשינו כך וכך. נכון, אני לא אגיד את זה משהו ספציפי, אני לא אגיד, אני יודעת את חשבונות של מקום, אבל צרות בעם ישראל אמורות לפתוח את הלב לתוכחה, אחרי זה מתוך זה לתשובה. ואני חושבת שאפשר לראות את זה בקינות, בשתי קינות בצורה מאוד מאוד בולטת. הקינה הראשונה שומרים אותה בלילה, זכור השם מה היה לנו, מתבססת על פרק ה' באיכה. בפרק הקינה פותחת במילים ממש בפסוק א', ב' וג' מפרק ה' באיכה.
סחור השם היה לנו, הביט הרואה את חרפתנו, נחלתנו נהפכה לזרים, בתינו לנוכרים, יתומים היינו ואין אב, אמותינו כאלמנות. זה שלושת הפסוקים הראשונים בפרק ה' באיכה. ואז הקינה ממשיכה ועושה דבר מבחינה ספרותית, יש כמה קינות שמבחינה ספרותית הן מרגשות. הקינה לוקחת את הפרק, מפרקת כל פסוק לחצי, מביאה את החצי הראשון של פסוק ד', את החצי הראשון של פסוק ה', את החצי הראשון של פסוק ו', ומשלימה אותו. אני אראה מה אני מתכוונת. בפסוק ד' כתוב, ממנו בכסף שתינו, אצינו במחיר יבואו. והמקונן כותב, ממנו בכסף שתינו, כי ניסוך המים בזינו. בפסוק ה' כתוב, על צווארנו נרדפנו, יגענו ולא הונח לנו. והמקונן כותב, על צווארנו נרדפנו, כי שנאת חינם רדפנו. פסוק ו', מצרים נתנו יד, אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו סובלים את עוונם, ועל זה כותב המקונן, עבדים משלו בנו, כי שילוח עבדים ביטלנו. בנפשנו נביא לחמנו, אני עוברת רק לקינה, אבל אתם כבר הבנתם לבד שכל הפתיחה של כל חלק פה, היא מהפסוק מפרק ה' באיכה, והפסוק משלים, נפשנו נביא לחמנו איכה, כי קפצנו מעני ידינו הקינה, הורינו כתנור נחמרו הפסוק, איכה, כי כבודם בקלון ימירו, נשים בציון עינו, פסוק י' א', כי אשת איש תימו וזינו, שרים בידם נטלו, פסוק י' ב', הקינה, כי גזלת עני חמסו וגזלו, בחורים תחון נשאו, הפסוק באיכה, כי בבית זונה נמצאו, וכולי וכולי. והקינה נגמרת שוב, הפסוק ת' ת' כ' כ' א' כ' ב' כ' ג' מאיכה. זאת אומרת, זה ברור שאנחנו אומרים ללכת לפרק ה' באיכה. שלושת הפסוקים, ההתחלה של הקינה, שלושת הפסוקים הראשונים בפרק. הסוף של הקינה, חמשת הפסוקים האחרונים של פרק. ובאמצע נוספות שתי אותיות. כי מפרקים את הפרק ונותנים את הסיבה לאבל הגדול, את הסיבה לחורבן, כי, כי, כי. עכשיו, משל למה הדבר דומה, נכון? לילד שבא לאמא שלו, ואומר לו, אמא, יוסי הרביץ לי. ואמא חכמה, בדרך כלל, לא רק בוכה איתו שיוסי הרביץ לו, אלא גם שואלת אותו, ומה אתה עשית לי, יוסי? עכשיו, המקונן נותן את הסיבה לחורבן, כי, כי, כי. עכשיו, אני הייתי כותבת כזו קינה על השואה, בוודאי שלא הייתי כותבת כזו קינה על השואה. כי אין לי שום יכולת להגיד, כי. אבל אני חושבת שבפתיחת הקינות בלילה אומרים משהו מאוד מאוד חזק, והוא דעתו של רבי יהודה באין איכה, אין לשון איכה, אלא לשון תוכחה. רגע לפני שנכנסים לפקוט, או יחד עם הבכי, תמיד צריך שזה יעורר לתשובה. עכשיו, האם צריך לעורר לתשובה דרך? אתם הייתם אשמים, אבל כן, זאת שאלה הרי, שאנחנו קוראים את הקללות והברכות, אנחנו שמים אותם בפריזר הרוחני שלנו, נכון? אנחנו לא מסוגלים להתמודד עם הקללות והברכות. אבל בסוף, יש גם משהו בקללות ובברכות שהוא באמת, באמת אדם צריך כתוצאה מצרה להיטיב את מעשיו, כמו שמר הרמב״ם, בדרכי זה בדרכי התשובה הוא, שבזמן שתבוא צרה, נכון, ידעו שבגלל מעשיהם הרעים, וזהו שיגרום להם לסיר הצרה מעליהם, אבל אם יגידו דבר זה מקרהו. אז זה באמת מאוד, תנועה רוחנית מאוד מאוד עדינה, שמצד אחד לפקוט ולהתאבל, מצד שני להבין שהאבל אמור לפתוח בתוכנו פתח לחזרה בתשובה. עוד קינה שבה הדבר הזה קורה מאוד מאוד חזק, היא קינה שנקראת אם תאכלנה נשים פריים. היא מבוססת על פסוק באיכה, פרק ב', פסוק כף. שם כתוב, ראה השם והביטה למי עוללת כו, אם תאכלנה נשים פריים עוללי טיפוחים, אם יהרג במקדש אדוני כהן ונביא. אז הקינה מתחילה ככה, אם תאכלנה נשים פריים עוללי טיפוחים, עללי לי, תבשל מהרחמניות ילדיהם המדודים, טפחים, טפחים, עללי לי. והקינה מבוססת עליך רבה, פרשה א', נון.
מעשה בדואג בן יוסף שמת, והניח בן קטן לאמו, והייתה ממדדת אותו בטפחים, ונותנת משקלו זהב לשמיים בכל שנה ושנה. זה סיפור לפני החורבן, נכון? זה כמו שבשואה רוצים להבין את גודל השואה והטרגדיה, חוזרים לתאר את החיים שלפני. אז פה הייתה אלמנה שבעלה נפטר, ואימא של דואג בן, של דואג. והיה לה, הייתה עשירה, אלמנה עשירה. והיא הייתה ממדדת בתפחים את הילד שלה, שוקלת אותו כל שנה כמה הוא שוקל. הוא שקל 20 קילו, הייתה נותנת 20 קילו זהב לשמיים. זאת רמת העשירות שלה. פעם שמעתי בשם פרופסור אביגדור שינן, שהייתה נותנת משקלו זהב לשמיים, שזה במעשה מאוד מאוד חיצוני. זאת אומרת, היא רצתה להגן עליו, אז היא הייתה נותנת משקלו זהב לשמיים. זה כבר נכון, אנחנו מדברים על בית, בית המקדש שנמצא, אבל לא באמת פותח את הלב. זה מעשה טכני. אבל בכל מקרה, הייתה אישה מאוד עשירה. והייתה מדדת אותו בתפחים, נכון? ועל זה הגמרא, הקינה תאמרנה, אם תאכלנה נשים פריים עוללי טיפוחים. היה לה ילד קטן, מטופח מאוד. וכיוון שהקיפה מצודה בירושלים, טבחתו אמו בידיה ואכלתו. אז הוא היה בן טיפוחים, והייתה ממדדת אותו בטפחים, ובסוף היא טובחת אותו בידיה, אותה עשירה, שהיה לה כל כך הרבה זהב, כדי לתת את משקל הילד של הזהב לשמיים. זה תיאור של פסוק נוראי, נכון? הדבר הכי נוראי שאנחנו יכולים לדמיין, אמא שאוכלת את הילד שלה. והיה ירמיהו, אומר המדרש, מקונן לפני המקום ואומר, למי עוללת כו? אם תאכלנה נשים פריים עוללי טיפוחים. ואז כותב המדרש, זה המשך הפסוק, ורוח הקודש משיבתו, אם יארג במקדש השם כהן ונביא, זה זכריה בן יהודיה. אז הקינה מספרת סיפור על ילד, סיפור נוראי, נוראי, טרגדיה נוראית, מסמלת את החורבן, האמא שלו אוכלת אותו, זה מוסס על הפסוק, אם תאכל לאנשים פריים עוללי טיפוחים. בהמשך הפסוק, הוא אם יארג במקדש השם כהן ונביא. והמדרש רק רומז לזה, אבל הקינה כותבת במפורש, זה סוף הקינה. ורוח הקודש למולם מראים, הוי על כל שכניי הרעים, משהו קראם מודיעים. ואת אשר עשו לא מודים, אם תאכלנה נשים פריים משמיעים, אם יארג במקדש אדוני כהן ונביא לא משמיעים. אז המקונן לוקח פסוק באחד ואומר בוא נהיה כנים לרגע אחד. אתם מספרים רק חצי סיפור, את החצי של הצרה שלכם הגדולה, תאכלנה נשים פריים עוללי טיפוחים, זה באמת נורא והיום. את זה אתם משמיעים. אבל זה כמו אותו ילד, נכון? שראינו אותו. בקינה, זכור השם מה היה לנו, שבא לאמא שלו ואומר, יוסי הרביץ לי. ולאמא אומרת, אבל לא סיפרת מה אתה עשית לי יוסי קודם. ועל זה המקונן ממשיך ואומר, אם יארג במקדש השם, כהן ונביא לא משמיעים. כלומר, מה האחריות שלנו לחורבן? אז, עכשיו תראו, יש כל מיני קינות, אני בחרתי שתיים. אני בחרתי שתי קינות שאני חושבת לי לפחות נותנות איזה שיקוף קצת אמיתי שאומרות לי, רגע אחד, בוא ניקח את תשעה באב לא רק כיום של צער ואבלות, אלא כיום שמעורר אותנו לתשובה. עכשיו כדי להתעורר לתשובה צריך להתכנס פנימה, צריך לבכות, צריך להבין את הסיטואציה, מה זה אם יארג במקדש השם, אם תאכל אנשים פריים או עוללי טיפוחים, שזה באמת מאוד קשה, אבל צריך להיות מוכנים גם לקחת אחריות. כשאני אומרת לקחת אחריות, אני לא מתכנת לתוכחה במובן של כאילו אנחנו אשמים, או למה קרתה השואה, או איזה חטא נוראי עשינו, אלא במובן של הרמב״ם, שכל מה שקורה בעולם הוא מושגח ומכוון, ולאנשים יש אחריות, ומתוך כך גם יש להם אפשרות לתיקון. נכון, אנחנו בדיוק במעבר, תשעה באב, היום זה יום חמישי, אז בשבת כבר קוראים נחמו נחמו עמי, יש לנו שבע הפטרות של נחמה, ובסוף באות שבע הפטרות של תשובה. והאמת שמת תשעה באב, נכון? אנחנו תכף ביום כיפור, תכף, נכון, נשאר לנו רק עוד הכנרת והקייקים, ואנחנו מגיעים לראש חודש אלול. זה התחנה הבאה. אולי זה באמת מסודר ככה, שיש לנו שלוש הפטרות של פורענות.
אחר כך יש לנו 7 הפטרות של נחמה, אבל הן מובילות ל7 הפטרות של תשובה. אז אני מאוד מאמינה שביום הזה צריך לקחת אותו מאוד ברצינות, צריך אותו ברצינות של אבלות, של צרות עם ישראל, של צער השכינה, אבל לא אבלות שהיא רק מסכנות, אלא אבלות שמבינה שעם ישראל יכול בכוחותיו לתקן, עם ישראל יכול לקחת אחריות, שכן צריך לחשוב מה... אנחנו היום בתשעה באב, אז איך אנחנו יכולים לבנות, לעזור לקדוש ברוך הוא, לצאת מהצרות או הגלות או צער השכינה קדימה, וזה כן קשור במעשה האנושי, ביכולת שלנו לחזור בתשובה. אז אני רוצה להציע שהיום הזה הוא שילוב בין אבלות, בין תוכחה לקינה, בין אבלות להתעוררות לתשובה, בלב פתוח. אז אנחנו אף פעם לא נגיד זה קרה בגלל, אבל אנחנו כן נגיד כל צרה פותחת את הלב לתשובה, לעוררות, להיות טובים יותר. הדבר זה מדרכי התשובה, אומר הרמב״ם. אז שיהיה גם לעם ישראל יגמרו הצרות, וגם שנעזור לקדוש ברוך הוא במעשה הזה, בתשובה שלנו, בהתבוננות שלנו, בלקיחת האחריות שלנו, שהצרות לא יהיו לשווא, ושהצער של היום הזה יעורר אותנו לחזור בתשובה, לפתוח את הלב ולקחת אחריות.